חדר של ילדה, מאוד מתוקה. חוני מיטה של נסיכות, והשלמנו עם חיפוי קיר בצורה מעגלית עם תאורה מאחורה, שזה כן מגן לנו על הקיר, שומר על ניקיון, שומר על הילד. קודם כל בחרנו את הטפט, לקחנו את הגוונים של פרפרים של העלים של העצים שהם מנע כזה, רואים שהוא גם טיפה מנצנץ בעדינות ממש, במיוחד עם תאורה. את הווילונות המדהימים האלה תפרנו משני סוגים של בד, מבד עליון וחלק תחתון. אני אוהבת תמיד שאנחנו משכיבים טיפה את הווילון על הרצפה, ממש חצי סנטים, זה נותן תחושה של וילון בד עשיר ורקות לחדר. כל החלק הזה טיפה בלגן, זה ילדה ויש לה כל מיני פיצ'פקס וקטנים שלה. ידיעות האלה תנחשו איפה קנינו. כל היחידה הזאת היא לא עמוקה, יש 35 סנטימטר, זה מספיק לקיפולים, למשחקי קופסה, לספרים, לשטויות. ומאחורי הדלת, שאגב זה לא ברור מאליו, אני הזזתי את הדלת בשביל לתת פה מקום לארון שהוא תלייה, חייב להיות עמוק. אז עוד פעם, כשאתם מתכננים חדר שהוא לא גדול, חשוב מאוד לחלק נכון. האקסום שמצריך עומק הוא לא כזה גדול, ממש מספיק לנו ארון קטן. וכל שאר הדברים אפשר לפזר בארונות יותר שטוחים, שמפנים לנו הרבה יותר מקום בחדר. חדר נסיכות, אני רוצה להיות קטנה לפעמים.